לא חשוב איך אתה, לא חשוב איך היית קודם, לא חשוב מה עשית ומה לא עשית. אתה תתקיים אם אתה תהיה בקשר עם הדבר הזה. אנחנו לא מדביקים את הטכנולוגיה שהולכת ומתפתחת, ולכן לא יכולים לאמץ אותה משום שחסרים לנו כלים, וגם היכולת שהיא נתונה בידי הדור הצעיר. שלא, יש את הכלים כבר מגיל שנה-שנתיים, את הכלים שיש היום. ולי, הם, אפילו עכשיו הם לא מובנים לי. אז אני מבין שהוא תמיד ינצח אותי. התהליכים הם כל כך מהירים, מדהים, שאני כבר לא חושבת כמו שחשבתי פעם, שאני לא צריכה את זה, אני לא צריכה את זה. אני מרגישה שאני צריכה ללמוד את זה. איזה כלי תחבורה יש ובאיזה שעה אפשר לצאת ואיפה חנות הקרובה ואיפה החנייה הקרובה, ואתם עושים הכל איתו משום שהכלי הזה מאפשר לכם הכל, וזו ברכה עצומה והתקדמות טכנולוגית שאי אפשר היה לשער אותה, ואני מברך על כך. הטוב הוא לו הייתם מקרינים חלק מכל מה שמצטבר, בכדי שגם אנחנו לא נפגר לגמרי. תמיד אפשר לטוף אחרי הווייז או האינסטגרם הבאים, אבל עצרתם פעם לחשוב עליהם? תחרות Upgrading Society רותמת את מיטב המוחות בכדי לפתח מיזמים טכנולוגיים לאוכלוסיית הגיל השלישי. זו ההזדמנות שלכם לקחת חלק ביצירת עתיד טוב יותר לסבא ולסבתא של כולנו.